טוב, נמשיך אנחנו. דברי התורה שלמה היה גם להופעתו של הרב רבי יוסף חי בן שפרה, שהקדוש ברוך הוא רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, בתוך שאר חולי עמו ישראל, אשתא בעגלא ובזמן נקיים לנו את כל חכמי ישראל, בשורות טובות. הרואה 60 ריבו מישראל ביחד, אומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, חכם ארזים. ואם הם עובדי כוכבים ומזלות, אומר בושה עמכם מאוד חפרה ולדעתכם. הנה אחרית גויים, מדבר ציה וערבה. הרואה חכמי ישראל אומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שחלק מחוכמתו לרעיו. הרואה חכמי אומות העולם אומר, חכמי אומות העולם עובדי כוכבים שחכמים בחוכמות העולם, אומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שנתן מחוכמתו לבשר ודם. רבותינו תקנו ברכות מיוחדות על כל מיני ראיות שאדם רואה, וצריך לשבח בזה את הקדוש ברוך הוא. כשאדם רואה אוכלסה, דיין אומרת הגמרא, רואה אוכלסה ישראל, וברך ברוך חכם ארזים. אומרת הגמרא גמירה, אין אוכלסה פחות מ-60 ריבו. דיין אם אדם רואה במקום אחד, או בראייה אחת רואה, למעלה מ-60 ריבו איש, דיינו קרוב ל-600 אלף אנשים, ורואה את כולם בבת אחת, מברך ברוך חכם ארזים. מה פירוש ברוך חכם ארזים? כל אחד ואחד יש לו דעה נפרדת. זה אומר מותר, זה אומר אסור, זה חושב כך, זה חושב אחרת. שני יהודים תשים אותם במקום אחד, כל אחד חמש דעות לכל צד. ולכן כל אחד יש לו מחשבה נפרדת. הקדוש ברוך הוא בסריקה אחת יודע כל מחשבות כל אדם ואדם בשנייה אחת. את הכל ברגע אחד, אתה יודע מחשבות כולם בבת אחת על הקדוש ברוך הוא. אומר ברוך חכם ארזים. הקדוש ברוך הוא שהוא חכם ויודע כל רז ורז של כל אדם ואדם. ולכן מברכים ברוך השם. הנה הקדוש ברוך הוא רואה מספר כזה גדול. זה כאילו ברכה על עם ישראל. לראות מספר כה גדול בעם ישראל במקום שחס ושלום לא יהיה עין הרע עליהם. לכן אומר הקדוש ברוך הוא יודע את המחשבות שלהם, בעזרת השם תשאר עליהם שכינה. אמן. הגמרא נכון אומרת גמירה, אין אוכלסה בבבל. בבל מחוץ ירושלים, מחוץ ארץ ישראל, אין בבבל, במקומות מחוץ ישראל, אין דבר כזה שיש 60 ריבו לברך עליהם. נחלקו בזה הראשונים, מה פירוש אין אוכלסה בבבל? האם אם אנחנו נראה באמת 60 ריבו מעם ישראל בחוץ לארץ, נברך עליהם או לא נברך? או כוונה, ולכן אין אוכלסה בבבל, הכוונה שגם אם יש 60 ריבו זה לא נקרא אוכלסה. או נאמר שהכוונה היא שמהשמיים מגלגלים שלא יהיה 60 ריבו במקום אחד בחוץ לארץ, רק בארץ ישראל. למעשה מפשט דברי מרן משמע שלא חילק בין ארץ ישראל לחוץ לארץ, משמע בכל צורה. אם אדם רואה 60 ריבו מעם ישראל, רואה אותם ככה, רואה את הכל, אפילו אם לא רואה את הכל, אבל הוא רואה טור שלם מלמעלה, רואה את כולם, למעלה מ-60 ריבו, מברך עליהם ברוך חכם ארזים. את הברכה הזו, מה? נגיד, היה אז את היה 600 אל, אמרו שמפינת המשטרה במסוק ראו 600, אבל אנחנו עמדנו, אני רואה איפה, מתי, הרבה, מתי? אני רואה 300. מתי אני... אתה מדבר? בהלוויה. פעמיים דיברו גם. בהלוויה של הרב עובדיה היה אפשר לראות 60 ריבו כפשוטו. איפה? מי שעמד בתחילת ברחוב בר אילן, ועמד מלמעלה עד למטה, אתה רואה עד למטה, זה הגיע עד למטה, תעשה חשבון. ישבו אנשים מיוחדים, רחוב אחד לא יכלת, רק אם היית מסתכל בר אילן, והעולה, והיורד, ושמואל הנביא, שהיו מלא אנשים, אבל אי אפשר בעין. המשטרה היא לא יודעת לעשות חשבון, הם רוצים תמיד לצמצם. הם חושבים שאנשים הולכים, כל אחד 400 לכל צדדם. אבל אם אתה תדחוס את כולם בדחס, זה לא כמו שהם עושים חשבון. אתה תעשה את החשבון. וחוץ מזה... עשו מגיעה כזאת, עשו לרחוב את האקס, הרחוב, הרוחב שלו, ועודדו את זה, וכמו שעבר מודל אפיש. שאפילו צמודים בצורה כזו. האמת היא שמספיק, אתה לא צריך לספור אחד אחד, מספיק שאתה יודע שכולם בבת אחת נמצאים כאן 60 ריבו. נכון שאומרת הגמרא בן עזאי עלה להר הבית וראה אוכלסה בישראל וברך ברוך חכם ארזים. בן עזאי היה ראה בירושלים, שם היה שטח אדיר, שטח גדול, אני לא יודע, אולי בכותל, כל השטח הזה של הכותל יכול להיות 60 ריבו, כל השטח למטה ולמעלה הכל.
כי בנו ערבים, אבל לפני כן לא היה. לא, לא, אני מדבר עכשיו, אני מדבר עכשיו, את כל השטח הגדול הזה. כל השטח הזה 30,000 גג. 300,000 ודאי שתמצא שם, לא 60 ריבו. לא, 600,000, אבל 600,000 ועוד איך תמצא. תבל לך את הקטע למעלה, את המדרגות, הרחבה למעלה, הרחבה למטה. הפקה מנה לברך. אז עכשיו אם אדם רואה 60 ריבו, מברך ברוך חכם הרזים. הברכה הזו היא ברכה מאוד מאוד נדירה, אבל לא מצויה כל כך. לכן, אף על פי כן, מרן כתב את זה בשולחן ערוך. שיכול להיות מציאות כזו, שעם ישראל יתאסף במקום אחד, ויברכו את הברכה הזו ברכה חכם הרזים. אדם שמסופק, האם יש כאן 60 ריבו או לא, ספק ברכות להקל. לכן יברך, בלי שאום מלכות. שעתה ההפגנה הזו נגד בית המשפט התחתון. והיה שם, הם טוענים שהיה שם למעלה מ-60 ריבו, אבל זה רק מתאים למי שיושב, מומד, בכיכר שהרחוב יפו, ברחוב שרי ישראל. משם אתה יכול להיות שאתה יכול לראות את כולם בראייה אחת. כל רחוב יפו שיורד לכיוון תחנה המרכזית, וכל מה שבשרי ישראל, וגם אתה יכול לראות רחוב יפו שלפניך, מלפניך, מאחריך, אתה רואה את כולם ככה בסריקה אחת. שם, יכול להיות שהיה שם באמת ששם ריבו, אולי גם מי שהיה עומד בכיכר שבהלוויה של הרחם עובדיה, מי שהיה עומד בכיכר כאן, שיש בסוף הרחוב, סוף רחוב, לא, כאן אפילו, או ברחוב ירמיהו שם, ואתה עומד בדיוק בקצה, ואתה רואה מכאן ומשם למטה, יכול להיות שכן היית רואה, רואה את כל הלמטה. או אלה שעלו על הגגות, נכון? אלה שעלו על הגגות וראו את כל המקום הזה, הנה חלמה, יכלו לברך, יכלו לברך את הברכה הזו, ברוך חכם הרזים. ברכת ברוך, מה? גם מי שעולה במטוס ורואה אותם, הוא רואה, מה נפקה מינה? למה לא? מדעם לקח הליקופטר ועלה לשם וראה, גם אם היה שם זכוכית, גם אם ממש זכוכית שהיא מפרידה. אבל אתה רואה, מה נפקה מינה אם אתה רואה את זה בזכוכית או לא בזכוכית? אבל אתה רואה. אתה רואה את זה, אפילו לא דחופים, זה כאן וזה כאן וזה כאן, אבל זה אתה רואה אותם במקום אחד. זה לא שאתה רואה אותם במרחק קילומטר וזה במרחק אחר, יעלה אדם לירח ויסתכל במשקפת לראות את כל כדור הארץ. לא, אני מדבר עכשיו שאתה רואה את זה בפועל ככה בעיניים רגילות, מברך עליהם, ברוך אתה השם בשם מלכות. כל הברכות האלה שמוזכרים שם גמר פרק הרואה, כל הברכות האלה מברכים אותם בשם ומלכות, כל ברכה, שם לשם ומלכות, אין הברכה. כן, כל הברכות שמובאות שם, נכון, שיש סידורים שאת כל הברכות האלה מחקו את שם השם מהם. אין שם השם בכלל, הכל זה ברוך, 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 בלי להגיד לך את הברכה. למה? מפחדים. כאן ספק, כאן ספק, כאן ספק, ספק ברכות להקל ולא מברכים כלום. אז שמה זה כתוב בהלכה? תמחק את כל הברכות, תאכל גם בלי ברכה, תגיד גם ספק, שלום על ישראל. אם רבותינו אמור לברך, אז מה אתה מהסס? תברך. תגיד, אבל זה לא מצוי, כל מיני, תברך, אם אתה חושב שיש אשר בו כבדברי הגמרא, תברך אליהם ברוך חכם הרזים. שם הגמרא מביאה מעשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בו. חכמים, ראו חכם אחד, חכם מאוד. ראו אותו, אמרו, כשראינו אותך, ברכנו עליך שתי ברכות. ברכה אחת, ברכנו עליך. שחלק מחוכמתו ליראיו, שמברכים אותו על תלמיד חכם, ואחת שנייה שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה, למעלה מ-30 לא ראינו אותך. משמעו שראו אותו, אם זה היה בתוך שנה, אם היה למעלה משנה, צריך לברך עליו ברוך מחיי המתים. אבל ברכנו עליך שני ברכות, ברכה אחת שהחיינו, ואחת שנייה שחלק מחוכמתו ליראיו. אמר להם, כשאני ראיתי אתכם, ברכתי שלוש ברכות. ברכתי ברכה אחת, ברוך שחלק מכבודו ליראיו, שהחיינו, וברוך חכם הרזים. אנחנו אליך, ברוך חכם הרזים, שאתה, שראיתי אתכם, אתם חכמים גדולים. אומרת הגמרא, אמרו לו, חכימת כולי, אתה כל כך חכם, יודע לברך עלינו כל כך ברכה, יעבירו עיניו, הסתכלו עליו, ונחנף שנפטר לבית עולמו. הראשונים מסבירים. למה הסתכלו ונח נפשה? אמרו לו, אתה מברך ברכה
שלא תקנו את החכמים. איפה ראית את הברכה הזו? איך אתה ממציא ברכה? ועוד, ברוך חכם הרזים, זה נתקן שרואים 60 ריבו. ואז אתה יודע רז שכל אחד ואחד. אתה חושב, אמרו את זה בלשון תמיה, חכימת כולהי, וכי אתה חושב שאתה כל כך חכם, או אנחנו כל כך חכמים, שאתה יודע שאנחנו בקיאים בחכם הרזים, שברכת כל כך, אז החשש ברכה לבטלה, איך ברכת את הברכה הזו? אבל בדברי הטור לא משמע שכל המהלכים האלה, משמע שאין ברכה כזו בכלל, שכעסו עליו, ולכן לא מבחרים את הברכה ברוך חכם הרזים. באמת הגמרא אחר כך בדף נוחת מביאה ואומרת, שאם אדם רואה חכם בישראל, חכם גדול בישראל, מברך עליו ברוך שחלק מכבודו לרעיו. כלומר לא מביאה ואומרת שמברך ברוך חכם הרזים. חאורה משמע שכאילו מכיוון שהקפידו עליו ואמרו לו איך אתה מברך ברוך חכם הרזים, משמע שלא מברכים את הברכה הזו. הטור הביא את הברכה הזו וכותב, אומר, אדם רואה חכם מופלג ביותר, ורואה חכם מחכמי ישראל מופלג ביותר, מברך עליו ברוך חכם הרזים, בשם מלכות. ואם רואה חכם שהוא גדול בתורה, מברך עליו שחלק מחוכמתו לרעיו. ואם רואה חכם גוי שהוא בקי לא בתורה, אם בקי בתורה או בתורה שלו, רואה כומר, תברך עליו בו שם עמכם, תברך אותו שילך לעזאזל. אבל אתה רואה חכם שהוא חכם מחוכמות העולם, מדעים, אדם במדע ככה מפורסם, יודע לעשות דברים פלא פלאות, חושב חשבונות ובונה בניינים ועושה את כל פלאי העולם. איזה דרגה? מדרגת פרס נובל? מאיזה דרגה? יודע שלוש... אם תלך לפי פרס נובל, אז אם אתה רואה את ערפאת, גם תברך עליו שילך לכל העזאזל. מה אתה מביא? פרס נובל במדעים. אתה חושב ששם מקבלים לפי גדלות? שם מקבלים לפי, מה פתאום, מקבלים לפי כל מיני אנשים שהם מקורבים לצלחת. זה לא זה, מה אתה חושב. אבל המדד הוא שאתה יודע. אדם רואה אחד גאון, שהוא ממציא המצאות, משהו פלא פלאות. זה את איינשטיין, מי שראה את איינשטיין למשל, יכול לברך עליו. יש לו ראש גאוני, אין מה להגיד. כולם אומרים שהראש שלו היה ראש גאון. המציא את המצאות, יודע לעשות חשבונות, יודע, פלא פלאות. מה? הוא הציע הצעה להרוס את העולם. הוא לא המציא להרוס את העולם, הוא המציא להתברך. הוא לא המציא את זה, הוא לא המציא את זה. לא, מי שהמציא זה מישהו אחר. זה נובל בעצמו המציא את זה. פרס נובל זה שהמציא את הדינמיט. והוא המציא את הדינמיט, ואז... למה מדברים? נו אז הוא המציא את הדינמיט, ואז עשה ניסיון, התפוצץ, כך כמעט מת, ראה דבר כזה קשה, כל הכסף שלו ואת הכל הקדיש את זה, מה שעשו לדברים המועילים לעולם, וזה היה מי שהמציא את זה, נובל הזה, נבל, נובל, איך שאתה רוצה תקרא לו. אבל הוא לא, הוא היה משהו חכם, המציא לא רק את זה, על ידי החישובים שלו, המציאו גם את הדבר הזה, אבל זה לא שזה היה באמת, המציא דבר שמחריב את העולם, המציא הרבה דברים טובים, אבל איך שלא יהיה, אם אדם רואה חכם, שהוא חכם מחוכמות העולם, או שהוא מהנדס גדול, או שהוא ממציא המצאות וכדומה, אם אדם רואה את אדיסון היה רואה, בזמנו, המציא כמה, את כל הדברים היפים עשה לנו, עשה לנו, הביא לנו את החשמל, הביא לנו את הרדיו, הביא, הרבה דברים, שהרבה דברים, יכול להיות שזה דבר רע, אבל המצאות שלו, אז הנה לכם, יברך עליו, שנתן חוכמתו לבשר ודם. זאת אומרת כך. אוטו בלי בן אדם. אוטו. בן אדם בלי כלום. אבל... בסדר, בסדר, בסדר. אז אפשר לברך עליו? על מי? שהמציא אותו בלי בן אדם? כן. זה לא, הוא לא המציא את זה. זה על ידי דברים ודברים עשו את זה. זה לא המציא את הרעיון. לא, הוא המציא את התכונות של האדם יהיה בתוך האוטו, ואז הוא פיתח את הרכב. הלאה. שתראה אותו, תראה, תסתפק בו. אז עכשיו, אז מה אתה שואל? אז אם אדם ראה חכם מחוכמות העולם, מברך שנתן מחוכמתו לבשר ודם או לבני אדם.
נחלקו בזה המפרשים, מה פירוש, לא נחלקו בעצם, הסבירו את זה הראשונים, למה שאתה מברך על חכם מחוכמי ישראל, אתה מברך שחלק מכבודו, מחוכמתו לרעיו. ואילו שאתה מדבר על חוכמי אומות העולם, אתה אומר שנתן מחוכמתו לבשר ודם, או לבני אדם. מה ההבדל? למה זה כאן שחלק וכאן שנתן? הסביר את זה מרן בית יוסף, ואומר כך. אומר, כשאדם מדבר על התורה, אז אורייתא וישראל וקודשא בריך הוא אחד הוא. כשהקדוש ברוך הוא נותן יעיף חוכמתה לחכימין, אז הוא לוקח את החוכמת התורה, ומחלק ונותן חלק ממנו. התורה עצמה זה הקדוש ברוך הוא כביכול. אז כאילו הוא חלק מהקדוש ברוך הוא. זה חלק שהקדוש ברוך הוא נותן לו חוכמה עילאית, שהוא חלק כביכול של הקדוש ברוך הוא. ולכן אומרת הגמרא, עתידים צדיקים, שמוע עליהם קדוש, כדר שרום על הקדוש ברוך הוא, לעתיד לבוא. מדוע? כשהאדם נהפך להיות חלק מקודשא בריך הוא, חלק מהתורה. ולכן אומר שחלק מחוכמתו לרעיו. הקדוש ברוך הוא נותן לו חלק, זה חלק ממנו, לרעיו. אבל לא כן, אצל אומות העולם, הגויים, אין להם חלק לקדוש ברוך הוא. נותן להם מתנה, למישהו נתן לו שכל גדול, תעשה, זה מה שאתה רוצה, ומשתמש בזה. לכן לא שייך לומר לו שחלק. זה נתן לו מתנה, ואין בזה שום דבר. מתנה ואין לו קשר עם הקדוש ברוך הוא כלל ועיקר. לכן אתה מברך שחלק מכבודו ושנתן לכבודו. חלק מחוכמתו ונתן מחוכמתו. אבל רבי דוד אבודרה מסביר את זה קצת בדרך שונה. ואומר כך, יש הבדל כשאדם מחלק לבין כשאדם נותן. כשאדם מחלק, אומר, בוא נחלק את הירושה, בוא נחלק את העוגה. אז זה מקבל חתיכה, אחרי זה נותן לו עוד. מחלק לו, אז מחלק, יש לי עוד, נותן לו עוד. אפשר להתרחב. זה לא לקבל רק את החתיכה, את הפרוסה שקיבלת והלכת. אבל לא כן אדם שנותן, נותן, לא שלום על ישראל. הוא לא יכול להגיד לו, תן לי עוד משהו אחר. קיבלת, אדם הולך לחתונה, נותן מתנה לחתן, שלום, הוא לא בא אליו החתן, אומר, לא, תביא לי עוד קצת. אבל אדם שמחלק, אז הוא מחלק, נותן לזה, אחרי זה נשאר לו, נותן עוד האחרים, נותן לכולם. לכן יש חנה גדולה. בלימוד תורה, הקדוש ברוך הוא נותן, ונותן עוד. נותן לו עוד, מחלק לו. אדם לומד תורה, מתקבל עוד, מקבל עוד, מקבל עוד, עד שיכול להגיע לממדים מבהילים של גדולי ישראל ותלמידי חכמים הגדולים ביותר. לא כן, שנתן אומות העולם, הקדוש ברוך הוא נותן להם את השכל שלו, מפתח את השכל הזה שיש לו, עד שהוא יכול, אין לו יותר, לא מקבל יותר יותר שכל. אצל, יש אפשר להסביר את זה, בלימוד תורה זה מחכים את פתי. גם אם אדם אין לו שכל, הקדוש ברוך הוא לא חנן אותו, בינה יתרה, אבל תוך שילמה תורה, יכול להגיע להיות גאון, גאון, גאון הגאונים. הרבה גדולי ישראל אמרו עליהם, שלא היה להם ראש גדול בילדותם. אבל בגלל שהשקיעו את עצמם בלימוד תורה, פתח להם הקדוש ברוך הוא את הצורה הטוב את השמיים. אז זה שחלק. אבל לא חייב יוצא לומות העולם. הוא נולד, קיבל ראש טוב, קיבל IQ גבוה, שלום, זה מה שיש לו. אבל אדם שנולד טיפש, לא יכול להיות אף פעם להיות גאון, לא יהיה לו מעולם דבר כזה בעניין העולם הזה. לכן חלק, משהו חלק, משהו נתן, נתן. גמרנו, אי אפשר להתפרץ, אי אפשר להיות יותר. לכן זו הבחנה גדולה בין שנתן לבין שחלק. החילוק הזה חילק אותו ראשי, מביא את הגמרא, חילוק בין חלק לבין נתן. גם מרן בית יוסף, הרמב״ם בשניהם כתב שנתן מחוכמתו לרעב, לזה לרעב וזה לבשר ודם, אבל בשניהם כתב שנתן. למעשה מרן חילק, מרן אומר, אם רואה מאומות העולם מברך שנתן, ורואה חכמי ישראל מברך שחלק. נחלקו בזה הראשון. זה רעב, זה שונה. מה? רעב זה גם בשר ודם, אבל להם רק בשר ודם. בלי רעב. זה ההבדל ביניהם. רעב זה לאו דווקא בשר ודם. זה דבר יותר. זה לא בשר ודם, זה מלאך. אבל זה ההבחנה הגדולה שנותן לי רעב. הכוונה היא להפוקה ממי שלומד תורה שלא לשמה. אדם שלומד תורה, אבל הוא אומר, טוב, בשביל להתחכם, סתם, באוניברסיטה לומד שם. שם אין לו יצא מינו כלום. הוא לומד את התורה, זה לומד אותו, לא בשביל לומד אותו בתוך יראת שמיים. לומד את זה סתם חוכמה, כמו אלישע אחר. לא למד את התורה בשביל ללמוד אותו באמת בתוך יראת שמיים. ולכן, שמחלק הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, זה דווקא ליראיו. מי שירא שמיים נותן, אז הוא נותן לו. אבל לא כן חוכמה שנתן סתם נתינה,
זה נותן, ירא שמיים, לא ירא שמיים, יכול להיות עובד עבודה זרה גם. קיבל מה שקיבל, לכן לא שייך שם לומר לי רעב. תן לי בשר ודם, זו ההבחנה הגדולה. בין בהמה לבין בן אדם. לבהמה אין לה דעת, לבין לאדם יש לו דעת. אבל זה רק שכל נותן לו. אבל לקבל חלק מהקדוש ברוך הוא, בתורה, חוכמה בגויים תאמין. תורה בגויים אל תאמין. לכן זה יהיה רעב וזה לבשר ודם. למעשה, הברכה הזו, הרבה מפחדים לברך אותה. הרב כף החיים כותב, שלא נהגו לברך את הברכה הזו על תלמיד חכם. אדם רואה תלמיד חכם, לא ראינו שמברכים. אומר מדוע? אומר מפני שיש לנו ספק, מה שאמרתי עכשיו. האם לברך שחלק מחוכמתו לרעב, או, ש... או בשניהם, מה יאמר? האם בשניהם יאמר שנתן? או באחד יאמר שחלק, באחד שאומר שנתן. מכיר אצל התלמיד חכם זה חלק, אז מה אכפת לא, לא. לפי הרמב״ם, בשניהם אומרים שנתן. זה מה שאמרתי. לפי הרמב״ם, שם כתוב בנתן, מה שלפנינו. אז ממילא אומר, מכיוון שיש לנו ספק, האם לברך שנתן מכבודו, מחוכמתו לרעב, או שחלק מחוכמתו לרעב, כיוון שיש לנו ספק בברכה, שב ואל תעשה עדיף, ואל תברך בשיעור מלכות. הדבר הזה תמוע. בין תומה שחלק, בין תומה שנתן, זה ברכה. זה לא שינוי במטבע הברכה שתקנו חכמים. כל שכן שמרן כתב, לומר שחלק מכובדו, מחוכמתו, והסביר את זה, ואמר מה שההסבר. אז בגלל שיש לך ספק בנקודה הזו, שזה תוותר על ברכה כזו חשובה, אין לזה שום היגיון להגיד את הדבר הזה. וגם מרן כתב את זה לעדיה, קיבלנו רות מרן, אז מה אתה מייסס בדבר הזה? בגלל השינוי של הלשון, זה לא אומר כלום. ולכן זה לא סיבה לוותר על הברכה הזו. אבל הסיבה אחרת, שטענו טענה אחרת. טענה היא, הרמ"א כותב ביורה דעה, לגבי אדם שמבזה תלמיד חכם. יש תלמיד חכם, אדם ביזה אותו. ביזה אותו ברבים. הגמרא אומרת, כל מי שמבזה תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. אבל הוא ביזה. מה הוא אומר משהו תלמיד חכם? אמרו רבותינו, שמי שמבזה תלמיד חכם ברבים, צריך, חוץ מה שלבקש ממנו מחילה, צריך לשלם לו קנס. מה זה הכנס הזה? שלם לו ליטרה דד אהבה. ליטרה של זהב. דבר גדול של כסף, של זהב. למה? ביזיון תלמיד חכם, זה המחיר. שם מביאה הגמרא שמשלמי, שחייב לשלם לו. מרן מסימן רשמים ג' ביורה דעה, כתב שמי שביזה תלמיד חכם, חייב לשלם לו ליטרה דד אהבה. כותב הרמ"א, לא נהגו היום לגבות את הכסף הזה, מפני שאין לנו גדר של תלמידי חכמים. אין לנו גדר חכם. אתה יודע מה זה חכם? מה שאומרת הגמרא זה תנאים, אמוראים, אנחנו לא תנאים ואמוראים. לכן אתה לא יכול לשלם. לכן על פי זה באים ואומרים, כיוון שאין לנו היום גדר של תלמיד חכם, אלא איך אתה יכול לברך עליו שחלק מכבודו, מחוכמתו לרעב. אין לנו גדע שתלמידי חכמים. לכן איך אתה יכול לברך בשם המלכות, ברוך אתה השם. אין לנו בכלל היום בימינו גדע תלמיד חכם. כך רצו לומר את זה, וזה הביא את זה רב חסד לאלפים, וגם רבי יוסף חיים בן איש חי כותב, שמכיוון, חסד לאלפים כותב, מכיוון שהרמ"א כותב, שאין לנו גדע תלמיד חכם, לכן לא מברכים את הברכה הזו. דבר ראשון, דעת מרן שיש לנו גדר תלמיד חכם. הרמ"א כותב שם לגבי ליטרא דדאווה שאין לנו גדר תלמיד חכם. אבל באמת, מרן לא כתב את זה, מרן אומר שישלם לו. ואם קיבלנו הוראות מרן, אז לדעת מרן יש לנו גדר תלמיד חכמים, חכמים מיוחדים שהם חכמים גדולים בתורה ויראת שמיים, שאפשר לברך עליהם, ברוך שחלק מחוכמתו ליראה. אז מה שייך כאן להגיד ספק? אלא מה? לך ספק בחוץ להקל נגד מרן. יש לך ספק. יש אומרים שאין לנו גדר תלמיד חכם, ויש אומרים שיש. אז מה, ספק ברכות להקל, לא תוכל לברך. כי הברכה נגרית אחרי הפסק, ואם מרן פסק... נכון. אבל אין כאן ספק ברכות להקל. למה אין כאן ספק ברכות להקל? כולי עלמא מודים שעל תלמיד חכם מופלג, מברכים עליו. אלא השאלה היא, אם יש לנו גדר תלמיד חכם מופלג, אין לנו גדר תלמיד חכם. וזה מרן הרי פסק, שיש לנו גדר תלמיד חכם, לכל התורה כולה מרן כתב, לכל אורך הדרך, וימנה אותם כמה דברים שמרן כתב מפורש. אחד הדברים האלה שעכשיו הזכרתי, המבזה תלמיד חכם, זאת אומרת הגמרא שבאמת צריך לשלם לו ליטרא דאהבה. ולומר שהיום מי שמבזה תלמיד חכם לא צריך לשלם לו,
אז הוא כותב מרן אחידה, יכול להיות שגם מרן יודע שאי אפשר לשלם, למה? מוצאים מחברו עליו הראיה. שכאן זה לא מדין שאין לנו גאה לתלמיד חכם, אלא יש לך ספק. מי אמר שהוא תלמיד חכם שאמרו חכמים? אדם הלך בזה תלמיד חכם. אחרי זה באים ואומרים לו, בוא תתבע אותו, תשלם ליטרת דאבה. הוא אומר, נכון, תלמיד חכם צריך, אבל זה תלמיד חכם שנאמר שם, מה שאומר, מה שהיה בימי רבותינו. הוא לא כזה, הוא תלמיד חכם, אבל לא כזה. ולכן, כיוון שהרמה פתר אותו, אז מי אלה מוצאים חברו, עליו הראיה. למרות שהוא אומר את זה לפי הרמה, אבל לדידן, קיים אלן, שאם מרן כתב שחייב לשלם, לא אומרים קימלי נגד מרן. כאן בארץ ישראל, יש מקומות שכן, בטורקיה אומרים את זה, אבל כאן בארץ ישראל לא אומרים קימלי נגד מרן. ממילא, גם היום בימינו, אם אדם תלמיד חכם גדול, ומי שביזה אותו, צריך לשלם לו ליטרת דאבה. זה הרמה היחידה בארץ ישראל פסק אחרת. הוא לא פסק, אמר, הסביר את הרמה. הסביר את הרמה, רק מי שחושב שהיום אין לנו גדל תלמיד חכם, מי שמבזה תלמיד חכם, אז שני מעשים שראינו את זה, מה זה גדל תלמיד חכם? בספר, בהקדמה, בתוכו, בתולדות חייו, של מארי בן לב. מארי בן לב זה היה בזמנו של מרן רבי יוסף קארו. זה רבי יוסף בר לב, מארי בן לב. זה מארי, רבי יוסף בן לב. מרן החידה כותב שהיו שלושה חכמים שהיו שומעים להם יוסף. זה מארי בן לב, ועוד מארי תציאק, ועוד רבי יוסף קארו. והם שלושתם היו יכולים להוציא ספר שולחן נוח בבית יוסף, כמו שעשה מרן. אבל זכה מרן. ברוב קדושתו, שגם הם קדושים וגדולים, קדושי עליון, זכה מרן שהוא יוציא את הדבר הזה. מארי בן לב היה, הוא היה בסלוניקי. הוא לא היה איפה שהיה מרן, היה בסלוניקי. שם המעשה שהיוו את זה, זה היה מעשה בתולדות חייו, כתוב כך. היה יהודי אחד שהיה קצב שם. הקצב הזה, כמו שאתם יודעים, מי שמתעסק עם בהמות, הוא בעצמו נהפך לבהמה. היה רב אליעל מושחת. והרב, היה איזה דין תורה, והרב פסק לחובתו של הקצב הזה. הקצב הזה כעס. מה זה, אתה הולך ומוציא ממני כסף? הרב עבר פעם אחת ליד החנות שלו, יצא מהחנות שלו, וסתר לו שתי סתירות על הפנים. סתר לו. אתה הוצאת לי כסף? סתר רבי מארי בן לב. מארי בן לב מסתכל, רואה שאנשים, כולם מפחדים לדבר. אף אחד לא מהיר ואף אחד לא מדבר מילה. סותר, סתירה לתלמיד חכם. אף אחד לא מגיע, אף אחד לא כלום. איפה הזה? אמר ריבונו של עולם, אף אחד לא אכפת לו מכאן בביזיון תלמיד חכם. אני לא מוכל לאותו נבל, ואני לא מוכל ואני מוסר דיני לשמיים. כך הלך. גם מארי בן לב. הלכו לישון, קצב הנבל הזה, הלך לישון, חשב שהוא ישן בבית. ישן. אומר, בישלו שם איזה משהו. מהבית של אותו מנובל, יצא דלקה, ואז מהבית שלו שרפה עוד, שליש מהעיר נשרפה, באותו לילה, באותו לילה ממש. ביתו של אותו זה, איתו יחד, כולם הלכו ללעבוד, ושליש מהעיר כולה נשרפה. מיד, באותו רגע, שאני צובה מרבנן, דקוצ'ה בריחו בעיר יקרה. זה הסיפור שהיה לפני 400-500 שנה, בזמנו של מרן רבי יוסף קארו. לך הוראה נגמר הסיפור, אבל הסיפור המשיך. לפני כמאה שנה, שם איך שכתוב, בא איזה, היה איזה חכם אחד, והוא שלח מכתב למישהו, אומר לו, תעשה למען השם, בקש ממך, תשיג לי ספר מארי בן לב, אני צריך אותו מען השם, זה סכנת נפשות. אומר לו, מה סכנת נפשות? הוא אומר, בא אליי בלילה, כבר כמה פעמים, חכם אחד, ואומר לי, מישהו זקן, ככה נראה, ואומר לי, דע לך, אותו קצב, היה קצב, שנתן סתירה למארי בן לב, אומר, אתה מבני בניו, עד היום, עדיין לא הכניס אותו לגיהינם, עדיין אין גיהינם, עדיין אין זה, והיות שאתה מבני בניו, לך תקנה את הספר מארי בן לב, ותהיה בקי בו, ותלמד בו היטב היטב, ואז אולי יגיע רפואה למכתו. הוא אומר, פעם ראשונה, לא התייחסתי, זה חלומות שב ידברו. עבר לילה, עבר, בא עוד פעם, בלילה הבא. אחרי כמה לילות, בא אליו עוד פעם. הוא אומר, אתמול בלילה הוא פנה אליי, הוא אומר, תראה, פעם שלישית אני אומר לך. ואם, לא אתמול, לא, כמה, פעם, אני מזהיר אותך. לא שמע לו. לא היה אכפת לו. והנה,
חלתה אשתו. חלתה אשתו וכמעט הגיעה לשערי מוות. בא אליו, בא עוד פעם, אומר לילה שלפני, ואמר לו, תראה, חיכיתי לך עד עכשיו. עוד מעט, כבר לא אמנה לעשות. אז הוא שולח אותה מכתב, אומר, בעירי לא מצאתי את הספר הזה. אם תוכל להביא לי את הספר הזה, הוא אומר, אני יודע לך מאוד, אבל זה הסכנת נפשות, שלח לי את זה מהר כמה שאפשר. והוא אומר, הגיע אליו את הספר, ולמד אותו בעל פה, עד שידע אותו בעל פה, והאשתו התרפאה וחזרה, והוא אומר לו, מהסיפור הזה, כך כתוב, בהקדמה, זה תולדות חייו של מרי בן לב. מתי זה היה, הסיפור הזה? לפני 400-500 שנה. 500 שנה, נשרף חצי עיר, והכל, שום דבר לא עולה לרפואה למכתו של מי שמבזה את תלמיד חכם. אז איך אפשר להגיד שאין לנו גדר תלמיד חכם היום בימינו? זה לא גדר תלמיד חכם? זה אין לו גדר תלמיד חכם? זה אפשר לעבור לסדר היום ולהגיד לא קרה כלום? איך אפשר להגיד דבר כזה? לכן, מה שאומר כאן מרן, שמברכים על חכם בישראל, אז אי אפשר לומר שאין לנו גדר תלמיד חכם. דבר ראשון, כמו שאמרתי, דעת מרן שיש לנו גדר תלמיד חכם, מבזה תלמיד חכם, יש לנו גם לגבי דברים אחרים. גם הרמ"א כותב שיש גדר תלמיד חכם לגבי, יש הלכה שהביא את זה הגמרא ממסכת בבא בתרא, תלמידי חכמים אינם משלמים ארנונה. משלם ארנונה לעירייה, תלמידי חכמים פטורים מלשלם. כך אומר שפטר אותם נבוכדנצר ואמר בלו וכדומה שלא משלמים. ולכן אין לגבות מתלמידי חכמים ארנונה. שם הביאה הגמרא ואומרת שהיה בעירו של רבנו הקדוש, המלך ביקש כנס גדול, ארנונה גבוהה. באו אליו, אמרו לו שישלמו כולם. אמר להם, תלמידי חכמים לא משלמים. את הארנונה הזה אמר לכם לשלם סכום גדול של ארנונה, תחלקו את זה בין הבעלי בתים, מי שלא תלמיד חכם. אלה שיושבים ועוסקים בתורה, פטורים מלשלם. אמרו לו, מה זה הדבר הזה? מה זה האפליה? הוא אומר, תלמיד חכם פטור, ולא רק זה. הוא אומר, אין לך גזרה שבאה לעם ישראל ולא צרות בעינו ישראל, בגלל עמי ארצות. אז בגללכם בא הדבר הזה, תשלמו אתם. אמרו להם, אנחנו נברח, נעזור, זה היה בטבריה, נעזוב את טבריה. אמר להם, מרוקו, תלכו. ברחו מהעיר, נשאר שם כובס אחד. כובס, הוא חשב שירוויח כסף מהבחורי ישיבה, יחפש להם את הבגדים. נשאר, פתאום שולח המלך מכתב, אומר, הקובס הזה הוא עובד לבד בעיר הזו, השאר לא עובדים, כל המס יהיה עליו. ואת כולם פטר את כל בני התורה. הקובס הזה ראה, מה, אני אשלם עכשיו את הכל? ברח. ברח, פתאום קיבל תשובה מהמלך, אני מוציא את הגזר דין, אין על תבריה כלום. זה קובי לוי, קובי, מה קוראים לו? שיקחו אותו במקום הקובס, שילך גם הוא יחד איתו. אז ממילא, אומר למה, ראיתם שאין פורענות באה רק בשביל עמי ארצות? אלה היו תלמידי חכמים, אין עליהם כנסות, אין להם שום בעיה, וכן לא קיבלו כלום. משמעות הדברים, ואת זה הביא מרן, מרן כתב בשולחן ערוך, שלא מטילים מס על תלמידי חכמים, וגם הרמאי כתב את זה, גם הרמאי הסכים את זה, ואמר, שלא מטילים מיסים על תלמידי חכמים. ולכן היום בימינו, שלוקחים לך מיסים, לוקחים מבחורי ישיבה יותר, חדשמה, אתה, מי שעובד, פטור מביטוח לאומי, נותנים לו כל מיני הנחות. אבל אתה לא עובד ולא מביא שום דבר, לא מוסיף שום דבר למדינה. אותו פרופסור שחוקר את התולעים, וחוקר את העכברים, את הג'וקים, את הנמרים, ומה שהיה פעם, הוא מועיל הרבה הרבה למדינה. אבל אתה לא מועיל שום דבר, לא מגיע לך כלום, שום הנחה, לא מגיע שום דבר. לכן אתה תשלם יותר מכולם. זה רשעים האלה, רשעים. תלמידי חכמים פטורים לשלם אפילו ארנונה, שדבר שהוא צריך לצורך העיר. על אחת כמה וכמה שסתם להטיל עליהם כל מיני מיסים. אבל אלה נגד התורה. לכן אפשר לתלמיד חכם לגרום שלא ישלם. למשל, הרבה שאלו אותי, אנחנו יכולים להביא אישור שפטורים אנחנו משלם את הארנונה, יש לך פטור של 90%, 100%, תעשה את זה. אין בזה שום גזן. אבל דינן מלכותה דינה, דינן מלכותה שנגד התורה היא לא דינן מלכותה. זה דינה דרשעה. אם תלמיד החכמים פטורים, תקבל את זה בחזרה, את מה שגזלו ממך. מה אתם לוקחים לך נגד התורה? נגד ההלכה. תגיד, אבל מה אנחנו לא, זה לא מדינת הלכה. לא מדינת הלכה, מדינה של גיהינם, לך תגור אתה שם. אנחנו מדינה של הלכה, כאן אנחנו משתמשים בדרך התורה, והתורה מתירה. אם לא מדינת הלכה, זה מדינה שלכם.
מותר לכולם לגנוב, רשם, שכם, כולם גנבים שם, אז מה, גם לנו מותר לגנוב, אם כולם גונבים, זה דרכה של, של המדינה הזו. אתה צריך, מותר לך לגנוב, רק אל תתפס. אז גם הם, אל תתפס, תעשה כל מיני פטנטים. אבל מצד הדין לא צריך לשלם את זה. זה ההלכה המפורשת בשולחן ערוך. ואתה תלמיד החכמים בבני ברק? מה זה? שם ראש העיר דתי, כולם דתי, בבני ברק. פוסרים אותם? מה אתה רוצה ממני? לא, היא שואל. מה, אני יודע. אתם מבינים את ההלכה הזאת? בתור מה אתה שואל? בתור שרב, מסביר לנו את ההלכה. אני אומר הלכות, אני לא בא להגיד לך מי עושה את זה את ההלכה, מי מקיים. בבני ברק, ראש העיר מניח תפילין, איזה תפילין הוא מניח? זה לא מעניין אותי. הלכה, אסור לגבות כסף מתלמיד החכמים. מי שמקדיש את עצמו בלימוד תורה, תשאל, אבל אין די גדר תלמיד חכם היום בימינו, תפתור את זה. לא, מרן לא חילק את החילוקים האלה. כל אחד שהוא תלמיד חכם, גדר של תלמיד חכם בדורו, יפתח בדורו, כשמעל בדורו. הוא גדר תלמיד חכם, מילא. מה תגיד, אבל לגבי ברכה זה קצת בעיה. הפוך. לגבי ממון, אתה פותר אותו, כל שכן תפתור, גם לגבי ברכה. אלא מה? כאן מרן אומר, צריך שיהיה משהו מיוחד. אומר, תלמיד חכם, שיהיה תלמיד חכם גדול, אז אין לך למה. אז לא כל אחד תברך על הברוך שחלק מחוכמתו. אבל תלמיד החכמים מפורסמים, גדולים בתורה ויראת שמיים. גם אתה תוכל לברך עליהם. אתה רואה אותו שהוא גדול בתורה, יודע את כל התורה כולה, אתה שואל אותו בהלכה, יודע את כל הדברים. הוא פוסק הלכות, אומר לך, לא תרשות, לא שואל לך איזה בבא וגובה כספים, ולוקח לך עם איזה חלוק לבן, ולובש הכל לבן. בזמן רבותינו, שומרת הגמרא, אם רואה אדם שיצרו מתגבר עליו, ילבה שחורים, יתעטף שחורים, וילך למקום שהם מכירים אותו, ויעשה מה שליבו חפץ. היום בימינו, אתה לא צריך את זה. תלבש לבנים, תתעטף לבנים, תעשה בעירך מה שליבו חפץ, ויגידו, זה הכל צדיק, חסיד, קדוש, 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 אמרו עליך. ואלה הרשעים עושים את הלבוש לבנים. גמרנו, מה, אתה יכול להגיד לו משהו? בבא, מבקש עוד כסף. לכן, לא ככה מגדירים בני אדם. מרן החידה כותב, את הגמרא אומרת, אם דומה הרב למלאך השם צבאות, למות תורה מפיו. ואם לאו, אורפאו. איך אתה יכול לדעת אם הרב דומה למלאך השם צבאות? אתה ראית פעם מלאך? איך ראית מלאך? איך אתה יודע אם הוא דומה למלאך השם צבאות או לא? איך? מה, עם כנפיים יש לו? איך אתה יכול לדעת? אז אומר, לא ככה פשט של הגמרא. אלא אם דומה הרב למלאך השם צבאות, אתה לא יודע מה הוא, האם זה מלאך חבלה או מלאך אמיתי, למות תורה מפיו. לך תשאל אותו דברים בהלכה, תשאל אותו בגמרא, תשאל אותו בדברים. אם הוא עונה לך ויודע, אז אתה מחכם. ואם הוא לא יודע, מתחיל לגמרי לך, אומר לך העליונים, ומתחיל לספר לך, אני יודע, על אבא ואמא וכל מיני דברים זה לא, זה סתם שאתה לא מבין גם כן, זה תדרחק ממנו. כן, אם אתה רואה תלמיד חכם, מרביץ תורה בישראל, נותן תורה לאלפים לרבבות, וכולם נהנים ממנו עצה ותושייה, והוא יראת שמיים גדולה יש עליו, והכל, למה לא תברך עליו? אפשר לברך עליו בצורה פשוטה. חיי אדם כותב, אומר יש ראיה חזקה שמרן דעתו, שיש היום בימינו דין תלמיד חכם, אפשר לברך על כל תלמיד חכם, שהרי מרן השמיט ברוך חכם הרזים. בשולחן ערוך אין את הברכה הזו. לא הביא בכלל את ברוך שאדם רואה גדול בתורה, משהו מיוחד, שיברך עליו ברוך חכם הרזים, מרן לא הביא את זה בשולחן ערוך. למה מרן לא הביא את זה? נשאר לנו גדע תלמיד חכם כזה גדול. הנה חנימה, כמו התנאים והאמוראים. אבל תלמיד חכם שלברך עליו ברוך שחלק מכבודו, מחוכמתו ליראיו, בוודאי שיש לפנינו. הנה יש לך כאן, שמרן הביא את זה. משמע שדעת מרן, שיש לנו גדר תלמיד החכמים, ועד רבה, שרבה טוענים, אם אין גדר תלמיד חכמים, אז מבזים את התלמיד החכמים, בגלל זה אומרים, היום אין לו גדר תלמיד חכם, גמרנו, מותר לבזות אותו. כשאתה בא ומברך עליו, אתה רואה שיש לו גדר תלמיד חכם, אנשים מכבדים אותו, זה כבוד התורה גם כן. יש בזה עניין גדול לברך, כמו שאתה מברך על דבר, אתה לוקח פרי חדש, אתה מברך עליו שהחיינו. אתה רואה גדול בישראל, אתה לא מברך עליו שום דבר, זה מה שאתה לאכול רק על מה שיש לך. תברך, תשבח, תעלם את הקדוש ברוך הוא, ברוך שנתן, שחילק מחוכמתו ליראיו. את הברכה הזו היא ברכה חשובה ביותר, למה לא תברך עליו? תגיד, אבל אני מסופק, אין מסופק. נכון, בספר אור לציון, אז הם מביאים את זה, שאומרים שאת כף החיים, מה שאמרתי עכשיו, ואם גם יש לנו מחלוקת, האם יש לנו גדע תמיד חכם או לא, חזרנו לכלל ספק בכל להקן. אני לא יודע אם חמי ציון אמר את זה. בזמנו, הגאון הרב בן ציון הבא שאול, אמר לנו כך, אני זוכר את מה שהוא אמר אז. הוא באמת קרא את מה שכותב כף החיים, שאומר שיש לנו ספק, לא, אין מקום לברך, כדאי שאדם יברך בלי שאומר מלכות.
אבל הוא אמר, כדאי שאדם ילך ויראה תלמידי חכמים. היה אז הכנסייה הגדולה של אגודת ישראל. שם באו גדולי ישראל. היו שם במזרח, כל המזרח שם היה מלא תלמידי חכמים. עכשיו תגיד, יש אדמו"רים, יש זה, אתה לא יודע אם כל אחד גדול בתורה. אבל היו שם שני גדולי ישראל מפורסמים. היה שם את הרב משה פיינשטיין, שהגיע מחוץ לארץ והגיע לארץ ישראל, ורבי יעקב קמנצקי. שני גאוני ישראל אלה, שהיו גאונים גדולים בארצות הברית, והם חוקקים זרועות עולם. אומר משה פיינשטיין, מי לנו גדול ממנו בהלכה? שואלים אותו בהלכה בכל נושא שיש. מה שאתה שואל, יודע אותם בעל פה. עונה בכל תשובה, מיידי, בלי שום דבר. זה פלא פלאות. אמרו עליו, שהוא היה, מתי שהוא היה ברוסיה, אז הגלו אותו לסיביר. שילמו תורה, הגלו אותו לסיביר. שם מסיביר, אין ספרים, אין כלום, לא היה לו כלום. אפילו משנה ברורה לא היה לו. אבל ידעו שהוא חכם, הוא שואל אותו שאלות. עכשיו, כל שאלה שהיה עונה, אומר, יכול להיות, אולי אני לא זוכר, אולי כן. היה רושם את השאלה ואת התשובה. כך, כך, כך נשאלתי וכך השבתי, כך וכך. אחרי שהוא יצא מעמק הבכה והגיע לארצות הברית, לקח את כל הספר, את כל השאלות שנשאל, ועבר עליהם. פתח ספרים, לראות, טעיתי כאן. 99% מכל השאלות, כולם היו אמיתיות. כל התשובות שלו היו לאמיתה של תורה. אחוז אחד בקושי, טוב, זה דבר טבעי. מלו הרגיש שהקדוש ברוך הוא חנן אותו בכוח הפסק בצורה מוחלטת. ולכן לקח על עצמו אפילו אחריות של דיני נפשות. וענה תשובות לאלפים ודרבבות. זה שם, שתראה אותו, אם הוא לא חכם, אז מי כן חכם? זה אומר, כדאי לבוא לשם ולראות ולברך עליהם. אבל הוא אמר, בלי שאום מלכות. יש לנו ספק, מה שאומר כף החיים. אבל הספק הזה הוא לא, כמעט ואין בזה ספק בכלל. כל 30 יום. כמו כל ברכות הראייה. אומר, היה שם גם רבי יעקב קמנצקי. הוא אומר, בזמנו, כמובן, הוא נסע פעם ראשונה לארצות הברית. אחרי שהוא נסע, הלכנו אליו לבית. אז הוא אמר, תמיד אני הכרתי, תמיד חכם אחד שיודע את כל התורה, את כל השס כולו. אומר, עכשיו ראיתי עוד חכם אחד בארצות הברית, את הרב יעקב קמנצקי. מי זה הראשון שהוא הכיר לפני? שכחתי את מי הכיר. את הרב רב חיים קרייסוויט, נכון. את רב חיים קרייסוויט, הם היו צעירים. רב חיים קרייסוויט, הוא היה בשואה. כשהיה בשואה, אז הוא ניצל. היה שם סיפור גדול שהיה איתו, והוא ניצל. ירו עליו, העבירו אותו, והוא ניצל. והבטח לקדוש ברוך הוא שברגע שהוא ינצל, יקדיש את עצמו כולו לתורה ויראת שמיים. והוא היה צעיר, ואת כל השס הוא יודע בעל פה. בעל פה, ככה ללשון. הגיע כאן לירושלים, כאן היה הרב הרצוג. הרב הרצוג, הוא היה חכם גדול, אבל האחריות, הייתה לו אחריות כבדה. לכן, כל שאלה שהייתה באה לו במשך השבוע, היה משאיר את זה ליום שישי. ביום שישי, היו מתכנסים בבית שלו כל גדולי ירושלים. הרב פרנק, הרב גדולי ישראל שהיו. ואז הוא מעלה את השאלה, וכולם היו מתווכחים, לענות וכדומה. לכן, היו שם שני חכמים. צעירים, אלה צעירי הגדולים, צעירים, מי הם? אחד חכם עובדיה ואחד רב חיים קרויזוויט. שתיהם, והם היו בהלכה. התבקחו שם, נשאלה איזו שאלה, אז חכם עובדיה אמר, יש ירושלמי שכתוב כך, ציטט את הירושלמי בעל פה. אמר לו, רב חיים קרויזוויט, חיסר את המילה אחת. לא כתוב את המילה, זו מילה אחרת. אמר לו, לא. הביאו את הירושלמי, והוא בדיוק מה שחום עובדיה אמר. אבל הוא, רב חיים קרויזוויט, היה בקיא מדהים. אני ראיתי אותו פעם שהוא נותן דרשה, ביידיש, לא הבנתי. אבל לבד ראיתי איך שהוא מצטט את המילים, מצטט, גמרות. עד כדי כך שהוא היה רגיל בגמרה לראות אותה ככה מצולם, שהיה מגיע לסוף העמוד, בדרך כלל שאדם מגיע לסוף העמוד, הופך דף. אז עושה סמבה הזה להפוך. כשמגיע לסוף העמוד, מגיע לכאן, עושה ככה. עושה בצורה כזו. היה שם עוד מעשה. היה, כך שמעתי. היה איזה אירוע אצל רבי לציון הבא שאול. מה? הסתדר בסיפור למה הוא אמר לו על המילה המיותרת? לא, הוא יודע יותר. אז היה סיפור אחר. היה איזה אירוע אצל רבי לציון הבא שאול. או ברית, לא יודע מה.
והוזמנו, היה שם חם עובדיה, והיה שם גם רב חיים קרויזוויט. אז התעכבו שם. אז אמר אחד, אמר לו רב חיים קרויזוויט, אמר לו, אינו בדידו וענן בדידן. בוא נתחיל להעביר. יש כאן סעודה של הרב בן ציון אבא שאול, בוא תגיד את כל, את כל הממרות מאבא שאול, שמובא בגמרא. אמר לו, חם עובדיה, אמר בך, בוא תתחיל אתה ואני אמשיך. אתה תגיד את אבא שאול הראשון שבא בשס, ואמשיך. וכך היה. זה אומר את הממרה הראשונה באבא שאול, מסכת ברכות, הוא אומר לו אחרי זה, שבת, כן, תחילו להגיד. ואומרים, זה אומר את זה וזה ממשיך, זה אומר וזה ממשיך בעל פה. פתאום באמצע, חם עובדיה הגיע, דילג על איזה אבא שאול אחד. אמר לו, אבא חיים קרויזוויט, מה, דילגת על מישהו אחד? היה שם עוד ממרה. אמר לו, אתה צודק, אבל תסתכל שם בהערה, כתוב, זה לא אבא שאול. זה שם, הגרא החולה מוחק את זה, זה לא אבא שאול, זה מישהו אחר, לכן דילגתי עליו. אבא שאול האמיתי, אנחנו יכולים לחפש. תראו לכם איזה גאונים אלה, באיזה צורה. אי אפשר לברך עליהם, ברוך שחלק מחוכמתו ליראה. חכם הרזים צריך לברך עליהם. חכם הרזים. אי אפשר לברך את הבחם, מה זה אין תמיד חכמים בימינו? איך אפשר להגיד את הדברים האלה? אין תמיד חכמים, כן, אין לנו גם, אין לנו כלום. עד רבה, יש מקום לברך עליהם. תראה גדולי ישראל, תראה אותם, תברך עליהם, ברוך שחלק מחוכמתו ליראה. אם לא אלה חוכמה, אז מה זה חוכמה? זה כלום? אי אפשר להגיד את זה. ברגע שאתה אומר את זה, מזלזלים בתלמידי חכמים. לפעמים נאמר שאין גדר תלמיד חכם היום בימינו, הגמרא אומרת, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, וישא בת תלמיד חכם. לפי דבריך, אין מציאות כזו לישא בת תלמיד חכם. למה שאין גדר תלמיד חכמים היום בימינו, אז מה יהיה? אז זה אדם לא יתחתן? יותר מזה, כהן, אומרת הגמרא, כהן, בת כהן, לעם הארץ, זה דבר מסוכן. קוברה או קוברתו. לכן מה יעשה? בת כהן לתלמיד חכם. דבר נאה הוא מתקבל. שם מסכנה בת כהן, אז תחפש עכשיו תלמיד חכם. אין תלמיד החכמים היום בימינו, נגמר. כן, ההלכה הזו נמחקת. אתה אמרת שאין כבר כלום. איך יכול להיות דבר כזה? ואז אתה כל מה שכתוב בשולחן ערוך, מלא במלכות של תלמיד החכמים, מחקנו את הכל. אין גדר תלמיד חכם. תלמיד חכם אומרת הגמרא, תלמיד חכם מנדה לכבודו. תמיד חכם שביזו אותו, מותר לו לנדדות. אז תגיד, אם הוא ינדה היום בימינו, תמיד חכם מפורסם מנדה, תגיד, לא, זה דברים בטלים. למה שאם הוא לא נידע, אדם בעל, סתם נידע את השני, והוא לא מגיע לו נידוי, הנידוי חוזר עליו. אז איך תמיד חכם מנדה וזה, מה, אין נדן תמיד חכם? אי אפשר גנדר תמיד חכם? איך אפשר להגיד דבר כזה? הרמ"א דיבר, וכמה משומעים מרן החידה, הוא אומר, אי אפשר לומר שאין לנו גדר תלמיד חכם. הוא אומר, אבל מה שהרמ"א דיבר, להוציא ממון אנחנו חוששים. אז הנה לכם אלה, להוציא ממון. וגם בזה אמרתי לכם שדעת מרן שאין בזה בעיה. אבל להגיד את זה בצורה גורפת, שאין לנו בכלל גדר תלמיד החכמים, קשה לקבל את זה. כמובן, לא כל אחד, אבל לראות גאוני ישראל, תלמיד החכמים מפורסמים וגדולים בתורה ויראת שמיים, כמו שאמרתי, לראות משה פיינשטיין, לברך עליו, חכם עובדיה מעצמו, ברכו עליו. אז היה פעם שהייתי אצל הרב מרדכי אליהו, והוא סיפר, ואומר שהוא נתן שיעור, באמצע בא אחד שאל אותו, היום בימינו אפשר לברך על תלמידי חכמים ברוך שחלק מחוכמתו לבשר ודם? אמר לו, אם הוא תלמיד חכם, כן, גדול, כן. עמד וברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שחלק מחוכמתו ליראיו. שאלתי אותו, ואתה ענית אמן? אמר לי, כן. זה סימן שאפשר לברך. מפורש, אתה רואה את תלמיד חכם, תלמיד חכם גדול, תברך, זה מה שהביא כאן מרן. הפוך, כשאתה לא מברך אתה מזלזל בעקבות תלמיד חכם. תלמיד חכם מכבדים אותו, צריך לעמוד לכבודו וכדומה. כל זה תגיד, אין גדר תלמיד חכם, תבטל את זה, אין דבר כזה אין גדר. כמו שאמרתי, הרב חיי אדם, בחיי אדם, הביא גם תברכת חכם הרזים. הוא אמר, אם הוא תלמיד חכם מופלג בדורו ביותר, מברך גם כן, ברוך אתה השם חכם הרזים. למה הוא הביא את זה? אומרים, הוא חיי אדם היה מחותן עם הגרא. הוא ראה את הגאון מווילנה. כשהוא ראה את הגאון מווילנה, אז הוא אמר, אפשר לברך על הגאון מווילנה, ברוך חכם הרזים, לכן הוא הביא את זה. אבל רואים ביזדים הרבה פעמים באים, מברכים ליד רבי יצחק. טוב. טוב. טוב, בסדר. אז כפי ש... הוא אמר, לא היה כדבר הזה, הוא ברך, אמר, לא ברכה לבטל. זה בהתחלה. זה חם עובדיה, אני יודע. היה אחד שברך, אמר לו, אתה לא חושש שברכה לבטלה?
אבל זה מתי שלפני שהוא כתב את התשובה שהוא כתב לברך. אבל אחרי שכתב, היה מברכים עליו באלפים, היו באים כולם מברכים, הוא היה עונה אמן עליהם. אם הוא לא חכם, אז מי כן חכם? אם הוא לא, את כל התורה כולה גלגל על, על, על האצבע הקטנה, זה, אם לא הוא, אז מי כן? אם הוא היה בין, בין הראשונים, ב, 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 בזמן הראשונים, הוא היה אחד מחכמים הגדולים של הראשונים. אז איך אפשר להגיד שהוא לא, אז מה? אז שולחן אורך תמחק אותו. איך אפשר להגיד דבר כזה? יש לנו גדל תלמידי חכמים, צריך לכבד אותם, ולא לזלזל בהם. נכון, בערב, הרב רבי יוסף ידיד, יש לו ספר ברכת יוסף. שם הוא כותב, אומר, צריך לברך על תלמידי חכמים, לברך עליהם שחלק מכבודו לבשר לרעב. צריך לברך את הברכה הזו. אלא מה? אומר, אבל בתנאי שהוא יהיה תלמיד חכם שיודע הלכות. לא תלמיד חכם שיודע רק גמרות וגמרות וכדומה. יודע הלכות, יודע לפסוק הלכות. אומר, אם לא יודע לפסוק הלכות, אין לו גדר תלמיד חכם. לכן צריך שם מופלג, שבכל נושא שישאלו אותו, יודע תשובה. ולכן זה נקרא תלמיד חכם. אז אין לך למעט, צריך למצוא, לא על כל אחד שהוא דרשן וכדומה. אבל לברך, בוודאי שאפשר לברך. יש חכם אחד שכתב, אומר, שהיום לא נראינו שמישהו מברך את הברכה הזו. טוב, זה לא ראיין, לא מברך. אומר, גם היינו בטוניס, ולא ראינו מישהו שברך את הברכה. לא מברכים את הברכה הזו. למה? כף החיים כותב שספק בגלל שזה, מי יודע שנתן, אולי שנתן, צריך לברך או שחלק, לכן לא מברכים, כמו שהביא כף החיים. וכן, יש לנו מחלוקת, אם יש לנו גדר תמיד חכם או לא, ולכן, שב אל תעשה ספק ברכות להקל. אבל זה לא נכון, זה אין כאן ספק ברכות להקל. אחרי שמרן כתב, שמברכים שחלק מכבודו, ואחרי שמרן כתב, שיש גדר תמיד חכם, ממילא אין לך ספקות בדבר הזה, מותר. יש לך מרן כותב אפילו, יש הלכה, שהביא אותה, גם כן מרן החידה מביא, מרן הביא את זה. אם למשל, תלמיד חכם שנפטר בחול המועד, אנחנו יודעים, בחול המועד לא מספידים. או בראש חודש, לא מספידים. תלמיד חכם אבל, תלמיד חכם שנפטר בחול המועד, מספידים אותו. למה? אין מועד בפני תלמיד חכם. אין גדר מועד בפני תלמיד חכם. לכן, צריך להספיד אותו. מה הדין היום בימינו? כתוב מרן, תלמיד חכם שמספידים אותו. הרבה גדולי ישראל הספידו. יש ספרים שם כתוב על מעריק קובו, שנפטר, היה כאן רב בירושלים. הספידו אותו ביום חול המועד, בחול המועד שהוא נפטר. ועוד גדולי ישראל הספידו אותם. תגיד, אין גדר תלמיד חכם. אין גדר תלמיד חכם, מספידים אותם. יש שאלה, ראיתי תשובה בכתב יד של חכם עובדיה שכתב, היה חכם אחד בגבעתיים, תלמיד חכם. הוא היה ויץ תורה וגידל שם, והדרים הדרים לתורה, ויראת שמיים, שלח לישיבות. הוא נפטר, ורצו להכניס את מיטתו בתוך בית הכנסת. מרן כותב שמספידים, אז לא מכניסים את המיטה לתוך בית הכנסת, אלא אם כן היה אלוף, משהו רב גדול, אלוף קורא לו. אז אחד שאלו, באלופינו מסובלים, אז מכניסים אותו לבית הכנסת, מספידים אותו בית הכנסת, מכניסים את מיטתו לבית הכנסת. עליו אחי, שמים בחוץ, מספידים, אבל לא בתוך בית הכנסת. חכם עובדיה, שנפטר, שמו את המיטה שלו בתוך בית הכנסת. שמו שם, הספידו בחוץ, אבל לא היה שם. שם זה היה שני סיבות. סיבה אחת, הדוחק עצום שהיה. סיבה שנייה, הוא מולא אלוף, לא רב ואלוף, אחד אומר, אז מי כן? לא בדיוק שמקומו. אז הוא, שאלו אותו, הרב שלהם נפטר, האם אנחנו נכניס אותו בתוך בית הכנסת? רוצים כולם? אבל הם כן, תכניס אותו לתוך בית הכנסת. אולי גאון הגאונים, אבל התלמידים שלו, הוא עשה הרבה תלמידים. הוא אומר, אם לא הכניס אותו לבית הכנסת, הם לא יעריכו אותו. אבל כאן, כל אלה שחיזק אותם, וקירב אותם, ונתן להם, אז אלה הם מרגישים קדושה לרב, אז כשאתה מביא אותם לבית הכנסת, הדבר הזה מביא הרבה כבוד לתורה. ולכן, אדרבה, שהספידו אותו בתוך בית הכנסת, והביאו אותו. זה שצריך להסתכל מה זה כבוד תלמיד חכם. אבל לא לזלזל, להגיד אין תלמיד חכם בימינו ולא מברכים ולא כלום. אפשר לברך בצורה פשוטה ואין מה לחשוש שזה כלל בעיקר. היות שמרן כתב את זה בשולחן ערוך ומרן דעתו שיש גדר תלמיד חכם. גם מרן החידה העריך בזה שיש גדר תלמיד חכם. גם ביוסף ידיד יש לו ספר שלם בגדר של תלמיד חכם שנקרא תורת חכם. זה כולו הלכות תלמידי חכמים. שם הוא דן בכל זה בצורה נפלאה. אם היה, מישהו היה רואה את רבי יוסף ידיד, לא היה מברך עליו ברוך שחלק מחוכמתו לרעב, רבי יוסף ידיד, גאון הגאונים, היה תלמיד חכם מפורסם, גדול הגדולים. בהקדמה לספר ימי יוסף בתרא האחרון, שם מובא את הסיפור שהיה רבי נתן סלם, זה היה אביו
של חם אברהם סלם, ראש ישיבת מאור התורה, שיבדל לחיים טובים וארוכים. אז הוא היה תלמיד של רבי יוסף ידיד. רבי יוסף ידיד היה כאן בבית הכנסת צופי אוף, שם היה לו מלא ספרים, ויושב מהבוקר עד הלילה, רק כותב וכותב וכותב, הוציא הרבה ספרים בכתיבה. אז הרב רבי יוסף ידיד, חלה את חולו אשר ייפטר ממנו, בא אליו רבי נתן סלם, אמר לו, כבוד הרב, לאחר 120, שיעזוב את העולם הזה, בקש ממנו, בקשה אחת, אמר לו מה, שיבוא אליו, יגיד לו, איך דנים בעולם הבא את האדם? איך היה הדין בשמיים, כל מה שדנים את האדם? אמר לו, תראה, אם אני אזכה, ויוכל לבוא, יגיד, נפטר הרב לבית עולמו, רבי נתן מחכה, מתי הוא יגיע, לא יגיע, עבר חצי שנה, אחרי חצי שנה, בא אליו בחלום, אמר לו, תשמע, כל הזמן הייתי טרוד, וגם אין לי זמן לדבר עכשיו. רק בגלל שהבטחתי לך, אני בא להגיד לך, ותתן לך שתי מילים. דנים בשמיים זה דבר קשה ביותר. משהו שקשה להבין. אומר, אבל מי שעוסק בתורה ותלמידי חכמים, יש להם פרוטקציה גדולה, ויש להם שם משהו מיוחד שנותנים להם שם בבית דין של מעלה. ונעלם לבית עולמו, ונעלם בחזרה. והוא כתב את זה, אומר, כתב את זה בכתב ידו, את הסיפור הזה, רבי נתן סלם, ותראו, אז זה רבי יוסף ידי, תראו מה זה, נתנו לו רשות לבוא מהשמיים, לבוא ולהגיד לרבי נתן סלם את כל הסיפורים, את כל הדבר הזה, אומר לך, מי שתלמיד חכם, אז אין לך גדל תלמיד חכם, אז למה אתה לא יכול לברך על דבר כזה? לברך על חכם כזה גדול? בוודאי שיש מקום לברך. חכם הרזים, אנחנו לא מברכים, אבל דין של תלמיד חכם, כמו שאנחנו אומרים, בוודאי שיש מקום לברך. מי זה היה בגבעתיים, הרב יהושע? מה זה? הבבלי, רבי יהושע, בגבעתיים, שכל זה דיבר עליו. רבי יהושע. זה זוכר את המשפחה שלו. יש לו ספר, יש לו, כן, רבי יהושע, רבי יהושע, יש לו ספר על, על מאמרים שיש לו, כן, כן. הרב חיים דוד הלוי, אני זוכר בהלוויה, שגידו לחמת יוסף, אז התלבטו אם להכניס אותו או לא, והרב עובדיה פסק להם שיכניס אותו לתוך העולם. נו. האדם שרואה חכמי אומות העולם, רואה חכם גדול וכדומה, וכלל, כמו שאמרתי, ברוך שנתן מחוכמתו לבשר ודם. ברכה... תהיה מלכות. בשם מלכות. תהיה גוי. כן. אתה רואה אותו חוכמה גדולה, חוכמה נישאה שיש לו. דבר נפלא שהוא יודע לעשים דברים... כמו גדולים שהיו פעם, חכמי אומות העולם, שיעשו לך דברים גדולים, לא שימצאו כל מיני פצצות וכל מיני דברים האלה. מדבר על אנשים שעשו למען, אתה יודע שיש להם ראש גאוני וכדומה. אז האנשים האלה, תברך עליהם, אתה רואה אותם, תברך עליהם, שנתן מחוכמתו לבשר ודם. ברכה הזו זה לתת, להעריך את החוכמה, להעריך את הידיעה. כשאדם מברך, כמו שאתה רואה, פרי חדש אתה מברך, גם עליו תברך, למה עליו לא תברך? אז כמו שאמרתי מקודם, תגיד, היום אין חכמים היום בימינו, הפוך, החוכמה היום בימינו התפתחה בממדים מבהילים, יותר מאחרים. גם על יהודי שהוא חכם, לא שהוא תמיד חכם, שהוא פרופסור, עוד אמר. ממילא. נכון שמרן כותב, הרואה חכמי אומות העולם עובדי כוכבים. אבל זה לאו דווקא. אדם היה רואה את איינשטיין למשל. לברך עליו. למה? עכשיו, מה הסתפק? מה לברך? נתן, חלק, זה תלוי... בוודאי שנתן. זה לא בחוכמת התורה? מה פתאום? אולי יודע כלום. מה יודע? יודע, יודע ללמוד. שאלה אם החלוקה חלק, נתן, זה גדר... לא, שם אין לך ספק. שם אין לך ספק. מפני ששם שנתן. אני ראיתי דיון בגלל שזה תלוי... דיון האם זה תלוי בישראל או גוי, או תלוי בחוכמת התורה או לא. הרי זה מה שהסביר מרן רבי יוסף קארו. מרן הסביר בבית יוסף שחלק מחוכמתו זה חלק מהתורה. אז חלק חלק ממנו. לכן חכמי ישראל שחלק. אבל חכמות העולם שנתן, נתן להם מתנה ושלום הישראל. אין יהודי שהוא לא חכם בתורה, הוא חכם בחוכמות של הגויים. אפילו, אבל לא בחוכמות של גויים. פרופסור. בחוכמות של מדע. של מדע. לאו דווקא גויים, גם של ישראל. מדע, מה יש בזה? שלמה המלך, הוא לא ידע התורה. הוא לא תמיד חכם, אבל אתה מברך על החוכמה, אתה לא מברך על התורה. לכן זה מה שהביא מרן רבי יוסף קארו, שחילוק בין שאתה מברך שחלק מכבודו, מחוכמתו, לבין שנתן מחוכמתו. שחלק זה חלק ממנו, שנתן נתן לו מתנה. כמו נותן לבני הפילגשים אשר לאברהם, נתן אברהם מתנות, נתן להם את המתנות, נתן להם את החוכמה הזאת, אתה מברך שנתן.
לכן תברך עליו. וזה שהוא גוי, מה שהביא גוי, מפני שלא היה מציאות כזו בימיהם, שהיו גוי, יהודים היו חכמים. אבל זה חכם, מה נפקא מינה? נכון שהוא לא עוסק בתורה, ונכון שהוא לא לומד תורה, אבל מכל מקום, את החוכמה יש, אתה מברך את החוכמה, את החוכמה יש. נכון שחבל שלא השתמש בחוכמה שלו לתורה, אם היה יושב ועוסק בתורה, היה אחד מגאוני ישראל הגדולים, אבל בפועל הוא חכם, עשה דברים מועילים גם לאנושות, אז תברך עליו גם כן את הברכה הזו. ויש מקום לברך את זה, כמו שאמרתי, בשם ומלכות. שאלה רבנו, מי שלמשל גדול במוזיקה, באחד משבע חוכמות, אבל הוא גוי, מפורסם מאוד בעולם. אולי? לא יודע, אני לא מבין במוסיקה. אולי? יש לו שם עולמי, מי שמבין במוסיקה יודע שהוא גאון גדול. יכול להיות, יכול להיות שכן יהיה מקום מברך, מפני שחוכמה בחוכמה, בעניינים בחוכמות העולם. זה נקרא חוכמות העולם, נכון? ומוזיקה זה דבר, נכון? יכול להיות שכן, למה לא? יש לו ידיעה גדולה ורחבה והוא משהו מיוחד, הקדוש ברוך הוא חנן אותו, את השכל הנפלא הזה, בוודאי, את הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מברואי העולם, נתן לכל אחד משהו, מה שיש לו, וחילק אותם לכל אחד, נתן. אז זה שנתן להם, זה נתן כאן, זה נתן כאן, זה נתן, נתן, הנה כן אמת. אז אישה גם לברך אותם? מה? לא ראינו חילוק לגבי חכם מחכמי ישראל, לא. אבל לגבי חכם מחוכמות העולם, כן. אישה שחכמה בחוכמת התורה, לא יודע אם יש מקום לברך. למשל, למדה תורה והיא ידענית גדולה. אז מה? יש אומרים שאחד מהגאונים היה לו בת ביתו, הייתה כותבת תשובות. גם ביתו של רש"י אומרים שעזרה לו לשלוח מכתבים, טוב, כתבה גם. היו חכמות גדולות. רבי יוסף שטיינהייט, שבעל זיכרון יוסף, הייתה לו אישה שהייתה ידענית גדולה וחכמה גדולה, והיא הייתה, כתב כמה חידושים ממנה בספר שלו. אותו דבר בא לדרישה, הייתה לו אישה מאוד חכמה שהמציאה כמה הלכות, שהבן שלה כותב הלכות משמע, ואומר שההלכות, למרות שמגן אברהם כותב, שאין חוכמה לאישה אלא בפלך, ואין לה חוכמת התורה, אבל מרן כותב, וגם הרמב"ם אומר, אישה שלמדה תורה, יש לה שכר, יש לה מעלה. אבל קשה לברך, לומר ש... כמו שאמרנו, אין חוכמה לאישה לא בפלך, תהיה חכמה גדולה בדברים שלך. אבל... מי זה? אנחנו לא יודעים את השם, לא יודעים מי קיבר את זה, איך תלביש עליו שזה אישה? אני יודע, יש מין... כותב שזה רב חזקיה מספרד, רב חזקיה ממשפחת הענבים. היה מהבנות שלה שיבולי הלקט. שיבולי הלקט, אבל זה לא קשור. אבל זה משהו אחר. זה לא... ספר הקולבו, יש כמה ספרים שאנחנו לא יודעים מי חיבר אותם. אחד מהם ספר הקולבו. קולבו זה קיצור מספר רוחות חיים. הספר הקולבו זה קיצור מספר רוחות חיים. אז זה ספר לפניו. אבל איך שלא יהיה, להגיד אישה או לא אישה, לא יודע. ועכשיו אתה יכול לראות אותה? לא, מה נפקא מינה? רוחות חיים זה מבעל ספר אחים. לא, לא, מה פתאום? מה פתאום? ספר החינוך זה הרעה. אורחות חיים זה מישהו אחר, זה רבי אברהם מישהו אחר, זה בכלל לא להריב אחר. הרע זה רבי אהרון הלוי, שחברו של הרשב"א, שחיבר ספר על תורת הבית, וזה מה שהביא זה, אבל לא, יש לו הרעה, יש לו גם תשובות הרעה, יש לו חידושי הרעה, זה משהו אחר, אבל זה לא קשור לספר אורחות חיים. יש עוד כמה ספרים שאנחנו לא יודעים מי חיבר אותם, אבל בכל זאת, גדולי עולם. על מלכי ישראל אומר ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם שחלק מכבודו ליראיו, ועל מלכי אומות העולם עובדי כוכבים אומר ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם. אדם שרואה מלך, שם הגמרא מביאה ואומרת רב ששת, היה פעם מלך שהגיע לעיר, אז כולם הלכו לראות אותו. רב ששת היה סומה והתחיל, הלך שם, התחיל, הלך גם הוא, היה שם איזה צדוקי אחד, אמר לו, כלים שלמים הולכים לנהר כדי לשאוב מים, אבל כלי שבור, למה הולך לנהר לשבור מים? הרי הכל מלא חורים, תשאב מים עד שתגיע לבית לא ישאר לך כלום. כאילו בא ואומר לו, הוא לא רואה, ואם הוא לא רואה, בשביל מה הולך לברך? בקעת המלך, בשביל מה הולך לראות את המלך? אמר לו, אני אלמד אותך שאני לא רואה, אבל רואה יותר טוב ממך. הגיעו לשם, והנה,
מתחיל להיות רעש, כל התופים, מה זה? אותו צדוקי אומר, הנה המלך, הגיע. אומר, לא, לא נכון, זה לא המלך. סתם אתם מדבר שטויות. המלך לא הגיע. התחילו עוד פעם רעשים אחרים, המלך לא הגיע. עד שנהיה בשקט. עכשיו המלך, ברוך בירך, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, שחלק מכבודו לבשר ודם. שנתן מכבודו לבשר ודם. אותו אדם, מה פתאום, זה לא מלך, מלך לא בא בשקט. אתה אומר, כן. נאמר את הגמרא, נתן בו עיניו, עשה עוגל של עצמות. עכשיו, כשאדם הולך ורואה, למה? לעולם ירוץ אדם לקרות מלכי ישראל, לא רק מכם מלכי ישראל, אפילו מלכי אומות העולם, שאם יזכה, יראה את משיח צדקנו שיבוא במהרה בימינו, ואז יראה איזה כבוד עושים למלך של בשר ודם, איזה כבוד יעשו בעזרת השם למשיח צדקנו. שאם יזכה, יבחין בין זה לזה. לכן, אם אדם הולך לראות מלך, זה דבר גדול לראות מלך. מרן החידה, שהגיע לצרפת, ראה שם את נפוליון. אז הוא עמד במיוחד להסתכל, ועמד שם, כך הוא כותב, שעמד שם, שעבר לידו נפוליון. נפוליון שראה את זה, הסתכל עליו, שאל את זה שלידו, מי זה החכם הזה? אמר לו, זה החכם גדול של היהודים. אמר לו, תקרא לו, קרא לו, אומר, תברך אותי. ברך אותו, ברך בהתחלה, ברוך אתה השם, בשם המלכות, שחלק, שנתן, מכבודו לבשר ודם. ולכן, אז הוא כותב שם, אומר, ראיתי שם, כבוד גדול היה, סיפר שם, הוא אומר בשתי מילים, הוא אומר את זה במעגל טוב. אבל הוא הלך שם לראות את המלך, לראות מה זה. הוא אומר את הגמרא, לעולם ירוץ. לכן אדם שהולך ורואה מלך, מברך עליו, ברוך שחלק, שנתן מכבודו לבשר ודם למחי אומות העולם. אבל נחלקו בזה הפוסקים, איך רואה את המלך. נמצא באנגליה, יש עניין ללכת לראות את המלך. כן. בוודאי. אני ראיתי פעם, הראו לי הסרטה, איזה כבוד מלכים, מה זה כבוד מלכים? לא ראינו דבר כזה. זה אישה סקנה, ובקושי ככה, אבל פרשים, גדודים, עם עגלות, ואיזה פאר, איזה אדר, איזה יופי. לראות את זה, רואים את הפאר, רואים את הכבוד האדיר הזה שנותנים. זה בשר ודם. עומדים שם, כל מיני המלוכה עומדים. זה מדהים לראות את זה. אבל נחלקו בזה, שם זה בעיה עם המלכה. נחלקו בזה כשרואה את המלך, אבל בלבוש אזרחי. למשל, היה חוסיין, היה מלך, אבל הוא בא עם בגדי צבא. אתה לא רואה אותו, הוא חושב אותו איזה תוראי. אז האם יברך עליו או לא יברך? בדבר הזה, נחלקו בזה הפוסקים. יש אומרים, שמתי שאדם רואה את המלך, זה לא סתם לראות מלך, לראות כבוד. אז כבוד מתי שאתה רואה אותו, והיה בשבתו על כיסא ממלכתו, אתה רואה את הכתר על ראשו, אתה רואה את הפאר ואת האדר, אתה רואה את הלבוש מלכות, אז אתה מסתכל, אתה רואה מה זה את היופי. לכן אז תברך עליו. אבל אם אתה לא רואה, אתה רואה רק בן אדם, סתם איזה בן אדם, היום בימינו, יש לך מלכים, אומרים לך זה מלך וזה מלך, נובשים עם חליפה רגילה ועומד שם כמו כולם. איך אתה יכול להבחין בינו לבינו? איזה כבוד אתה רואה בו? שקוראים לו מלך? הרב אמר על נשיא ארצות הברית, אף עם אין לו כתר. נכון. לכן הוא אמר לברך בלי שאו מלכות. בלי שאו מלכות חם ועדה בזמנו. ולמה? הוא אמר, מה הסיבה? מה הסיבה לברך? לא, זו התשובה שהוא כתב. מה הסיבה לברך? האם בגלל לראות את הכבוד, או בגלל שיש לו סמכות לכונן גם מי שעומד לפני תליה? בארצות הברית, שם יש סמכות לנשיא ארצות הברית, לכונן, להגיד לבן אדם, מגיע לו עונש מוות, להוציא אותו בחבל התלייה, לשחרר אותו. היה לפני שנה, שנתיים, היה יהודי אחד, שהיה לו בעיה שם ממס הכנסה וכדומה, ונתנו לו מאסר עולם, במקום מכלא מאוד מאוד בעייתי. מאסר עולם מציים שם, תשכח מצ'ייצ'ה. היה ילד אחד, שהיה מסכן, היה לו את המחלה, ושם מישהו ביקש, ואמרו לו לפני שהוא מסכן, תבקש בקשה. וכל בקשה שאתה רוצה, אנחנו נקיים אותה. אמר להם, אני רוצה לשלוח מכתב לנשיא ארצות הברית של היום. זה מה שהיה לפני שנתיים, שלוש. נשיא ארצות הברית, איך קוראים לו? טראמפ הזה. בהמה או לא בהמה, אבל הוא טוב מאוד בשביל היהודים. אז הוא שלח לו מכתב, וכתב שם כך. הוא אומר, אני מבקש ממך, אני ילד כזה יהודי, ויש כאן יהודי אחד נמק בכלא, ואני מבקש שתשחרר אותו. אין לו פשע ואין לו כלום. עכשיו, מכיוון שהבטיחו לו, אז העבירו את זה לכל זה, עד שהגיע לטראמפ. טראמפ ראה את זה, התרגש מאוד. באותו יום נתן פקודה להוציא אותו, לשחרר אותו. בלילה הוא כבר היה בבית שלו.
זה אדם שהיה לו מאסר עולם, שם בארצות הברית מאסר עולם, זה... אז יש לו סמכות לשחרר אפילו מאדם מהתליה. אז אומר, מדוע מברכים על המלך? האם בגלל שיש לו סמכויות נרחבות, או בגלל הכבוד? לכן הדבר הזה, שם כבוד, כבוד אין לך, מה אתה רואה כבוד? נכון, שרואים את הלימונוזות שנוסעות, אתה רואה אותו שהולך עם, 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 עם לפניו לאחריו, אבל עדיין אתה לא רואה אותו, אתה לא רואה כלום, לא משנה, אני בא כדומה כל הזמן, ויושב שם עם, אתה לא רואה משהו מיוחד. אז לך הוא רואה, אין שם, אתה רואה כתר, אותו דבר גם על כת אנגליה, אתה לא רואה אותה עם הכתר, אתה רואה עם הכתר, אתה רואה עם הלבוש, עם הלבוש מלכות, שם אתה רואה פאר ועדה. אבל כאן אתה לא רואה, אז אתה לא יזה בזה, לכן הוא אמר לברך בלי שאום מלכות. למה? מכיוון שסוף סוף יש לו סמכות של מלך לכונן, ויש לו אפשרות גם לשחרר, ולא צריך אף אחד, לא צריך להביא לאף אחד שום ראייה. זה לא כמו הנשיא שלנו, הנשיא זה, יש לו רק, הוא צריך לחתום, מביאים לו גם אחרים מביאים ומליצים, או... אבל לקחת בן אדם שמגיע לו מעשה עולם, בלי חנינה, בלי כלום, ולשחרר אותו ברגע, מהרגע להרגע, לא ראינו את זה לאף אחד דבר כזה. עשה ארצות הברית יש את הסמכות הזו. לכן הוא אומר, כבר שיש את הסמכות הזו, יש מקום לברך. אבל מצד שני, אתה לא רואה את הפאר, את האדר, את היופי, רק מהמכוניות, יכול להיות שיש בזה. לכן הוא אמר, יותר כדאי לברך עליו בלי שום מלכות. מחר יבוא אדמו"ר מסאטמר, עושים לו תהלוכה גדולה, יברכו עליו ברכה של תלמיד חכם? הוא תלמיד חכם? הוא תלמיד חכם? לא יודע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, ברוך הבא כבוד מורנו ורבנו.